תקשיבו, זה לא אתם, זה אנחנו, באמת. אתם אחלה, באמת, אין תלונות, אבל אנחנו החלטנו שהגיע הזמן להיפרד. כמו שאומר המשורר הצרפתי, רוסו פייר דה מקו. זה לוטן דה דיר אורבואר. הערב ומחר, אלעד נפרדת מכם בשתי מסיבות סיום אדירות. מסיבה הערב ועוד מסיבה מחר. כל כוכבי אלעד מכל הזמנים באים להיפרד מכם בשתי חגיגות. מסיבת הסיום של אלעד יהיה עצוב! בשלישי בשבע בערב דודו טופז חוזר התגעגעתי כל זז עם דודו טופז בשישי הבא שישי החדש ערב טוב ישראל ארץ נהדרת ועדי אשכנזי שואלת מה זה השטויות האלה? זה במילים בדמיון במציאות הכל כאן בקריאה ראשונה עם אווירה מגולן מחר 11:30 חינוכית 2 בילי ובן מבט בשניים עם בן כספית מכבדים זה את זה אגב אתה ממש זקן בשביל זה ועוד אחד גם תהיה פתטי הוא מתחשב בדעתה זה כבר מטרוסקסואל או עוקוף והיא גם מתחשבת בדעתה בן אני לא יכולה לשמוע את זה סליחה בדעתו אני יפה ושוטה מבט בשניים שבת ב-11 חינוכית 2 ובית רחמים בין השמשות שכי ואתה לחסוד דיסוריי בחיים לא עברת המבחן הזה המשורר בעצם מתוודא באכזבה הוא מדבר על תקופת הנעורים שלו שזאת בעצם התקופה שלנו וכל זה כתוב כאן ב-1 בנובמבר נכנסים לקצב חדש. ב-7, דודו טופז חוזר לטלוויזיה. מיד לאחר החדשות, רוקדים עם כוכבים. בחורה נוצצת לתוכנית הריקודים הראשונה של ישראל. ואז, ככה לא מתנהגים. פרק בחורה לסדרה מקורית עם גורי אלפי. ב-1 בנובמבר, הטלוויזיה נכנסת לקצב חדש. רואים ערוץ 2, רואים שזה תלעד. And then just touch me till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me till I can get my satisfaction. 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 תלמה מודה לתלעד על שנים נפלאות של שיתוף פעולה. תודה על 12 שנות לימוד מהחברים בזרמון גולדמן. חסכתי הרבה כסף. איפה סבא? בביטוח של 9 מיליון. הכי טוב. התקשרו גם אתם ל9 מיליון ותראו כמה אפשר לחסוך. 9 מיליון. להרגיש חופשייה בזמן המחזור, אפילו כשאת לא לובשת כלום. זה עובד פרו קומפורט החדש בארבעה גדלים לכל יום מימי המחזור שלך. עכשיו, עם מעטפת המשי סילק טאץ' להחדרה קלה מאי פעם וחיתובים להגנה מרבית. ואת, לא בא לך להרגיש נוח יותר? עובד פרו קומפורט, הבחירה הנוחה שלך. לא הגיע הזמן לצאת קצת מהעיר? חדש, חישגד 4x4, 4 רכבי 4x4 ועוד מאות אלפי פרסים כספיים. חישגד, לא מגרד לך להרוויח. ועכשיו עובד פרו קומפורט החדש במבצע היכרות ברשתות השיווק והפארם הנבחרות. מסיבת סיום, רואים את הסוף עם החרצופים. כן, צופים יקרים, זאת הייתה התוכנית שהרימה קריירות וקברה אותן. זאת הייתה התוכנית שהרעישה את הארץ והשתיקה אותה. וזאת הייתה התוכנית שהיה לה כוכב אחד שהפך לשם דבר לסלב לסמל מין אני אוי בייבי שייקינג דאט אס טוב והיו עוד כמה כוכבים שוליים